בדברים שעושים אותם בכפר, ילד בן 15 עובר מיד אוניברסיטה לכפר, שאין קו לבן, קיבל דוח 100 שקל. הקצין אומר, אני אבדוק את זה העניין. אומרים, אנחנו לא מסתכלים על 100 שקל, כבר עשיתם דוחות יותר ממיליון וחצי שקל. אולי אתם רוצים לעשות תרומה למה היה במלחמת של גזה, לאסוף כסף מהכפר. אומרים, אנחנו רוצים להיכנס לעיסאוויה כמו שאנחנו נכנסים לרחוב יפו או לכפרות הערביות על ידינו. אני שואל אותו, לפני 5 ימים צעירים יהודים הרביצו לילד ערבי מבית חנינה, מה עשיתם ליהודים שם? עשיתם מחסומים? לפני גם 7 ימים אותו דבר, עוד ילד, שני יהודים הפילו אותו על האופניים, מה עשיתם בשכונה? שום דבר. הבעיה, כל בעיה ליהודי, המוסלמות של המשטרה עובדת. כל בעיה נגד אחד פלסטיני ערבי, המוסלמה לא עובדת. זה הבעיות שלנו. רק להוסיף גם, בחודש האחרון כ-180 אלף שקל דוחות לנהגים של תושבי הכפר, ועל שטיות ועל דברים שהם לא בצדק, בנוסף למעצר של 69 ילדים שהם תחת גיל 18, ויש כאלה שהם אפילו בגיל 12 ו-13. הדברים האלה, הדוחות שקיבלנו, אומרים זה העונש. אם אוטו עובר שהוא ערבי ממזרח ירושלים, אבל הכתובת שלו לא עיסאוויה, הוא עובר. אבל עיסאוויה, אוטו חדש, מקבל דוח שהוא רק מעיסאוויה. למה? אומרים זה עיסאוויה, גזה קטנה. תמיד ממשלת ישראל, אם היא רוצה לעשות משהו, מתחילה לאיים, כמו שמאיימים היום על איראן. והיום בתוך אמריקה עצמה אומרים אין איומות מאיראן. אנחנו רק רוצים לעשות משהו בשביל להשתיק את העולם. והיום מה עושים בו? מה עושים בעיסאוויה? אומרים טרור, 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 והם עושים לנו הטרור. המג"ב ילך למאה שערים, ייכנס, יקבל אבנים. יהודים שם, לא מגזה ולא מרמאללה. יהודים במאה שערים גרים, לא פלסטינים. אם נכנס מג"ב, מקבל אבנים, משטרה מגלרת אבנים. למה בעיסאוויה אומרים לא רוצים לשלוט? התרבות שלנו להזיז את הכיבוש, שנחיה בשלום. לא נותנים לנו שום מטר שנחיה בשלום. האדמות של הכפר שלנו 12,500 דונם. מה נשאר לעיסאוויה אחרי הכיבוש 67? רק 700 דונם. ולוקחים לנו עוד 400 דונם מצד הזה ו-500 דונם מצד השני, זה מה נשאר לנו. אם אתם רואים, אנחנו בגיטו, התנחלות גבעה צרפתית, בית חולים הדסה, האוניברסיטה העברית, הבסיס, וכביש מעלה אדומים עם החומה, וגם עוד בסיס למטה עוקף ירושלים. ועכשיו אנחנו ניכנס לכפר ותראו איך הבעיות שלנו. אני מתכוון שאתם נמצאים שלא ירדו לכפר. אולי שיש לכם סכינים וזה שלא יפחדו מהאלימות של המשטרה. הלוואי אני שרוצה שירדו, שתראו בעיניים שלכם מה עושים לנו. צריך להוסיף משהו, הגזענות הגיעה מנהג מונית. ברכב, יש לי חבר. اسمك وايش بتساوى عشان يعرفوكوا كمان. نعم. اسمك وايش؟ ابو سعيد نهج منيد يا مش لي حبير وقربك فر هو المكفر. بجلد شو قربك فر هو نساء نساء لكيفون حريها الحمال تكوع. بحزرة بدكوت تعداد زود شلو مع سوية أكبوتو 4 شهور بشاعة شتايم عزيز ببوكر عاد شي يقيع كتسين شعري روتو زي أحد ما أتنقليوت شي بقلال شي مشايخ من العسوية بس عشان أتم رؤيم شي متخزك بزمان آخرون كين كين قدسيم شي نحن نريم الروش نقيد خلاص داي ما تم رؤسيم شناسي بزي أفبام لو هي הילד בן 10 שורה מגב, נותן לו גז, בלי שיעשה שום דבר, שהוא על הכיסא בית הספר. ילדים שלנו קיבלו גז, הם בתוך השיעורים. והמנהל בית הספר מתקשר לעירייה, לאחראים. בוא תסיל אותנו, יש לנו יותר מ-1,000 ילד מפחדים. אפילו ילדים עשו ביבי בבגדים שלהם מפחד. והקצינים לא זזו. אומרים זה מבצע. על איזה מבצע אנחנו לא מבינים.
ועכשיו ניכנס לכפר ותרוק. סליחה, במקום שהעירייה גם תטפל בכפר כמו שצריך, לפי הכבישים, תראו איך, אפילו מדרכות אין, גני לילדים בכלל אין, אין, הכל על הפנים, הרוס, רק יודעים איך להניס, לתת לאנשים לסבול ולגבות מהם כסף, סך הכל. חיים, כמו אמרו, אנחנו יותר גרוע מפליטים עכשיו. לא נותנים רשיונות, לא נותנים שום דבר, אפילו אוויר מנעים איתנו, חונקים אותנו, ובסוף אנחנו סובלים כל הזמן, סך הכל. אם אתם רואים את נחלות גבעה צרפתית, התחילו לבנות אותה ב-72. ואתם ראיתם ירוק, ראיתם מדרכות, כבישים. אם אתם נכנסים לעיסאוויה עכשיו, תראו ההבדל. מוכיין, מוכיין. אפילו אנחנו משלמים ארנונה חלק מהכפר כמו גבעה צרפתית. يعني כאילו א', בארנונה יש א', ב', ג'. אנחנו שכונות משלמים ארנונה כמו גבעה צרפתית. בועל ניקיון אחד, אבל חייב, לפני שיכנס לעשה ניקיון לשרע, לכביש הראשי, חייב לנקם מהכיכר של בית הספר של היהודים למעלה, עד כביש תחנת דלק שיכנס לכפר. קודם ינקז אליהם, שאין לכוח יש כבר, שמגיע לכפר, הוא לא עושה שום דבר. כבר שנים, שנים מבקשים, אפילו יש לנו, לא רוצה לזכור שם שלו, מהשמאל, שהם בתוך העירייה, אמרו בדבר הזה אנחנו נעזור לכם, נוסיף לכם עוד שתיים בועלי ניקיון כמו גבעה צרפתית. כבר שנים ולא קיבלנו. אבל ארנונה משלמים, כנסים משלמים. אוקיי, בוא ניכנס.